שלוש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. השבוע שאלתי אתכם באינסטגרם שלי איזה טעמים מקוריים של גלידות הייתם רוצים לראות כאן בערוץ. האמת שמי שרשמה לי את הרעיון הכי מקורי הייתה גיסתי לעתיד. ובואו אני אספר לכם סוד, בדרך כלל המשפחה שלי כותבת לי מה זה שטויות בשאלות ותשובות, אבל הפעם זה היה רעיון גאוני. אז היום זה סרטון לכבוד פתיחת החופש הגדול ולכבוד הקיץ החם, והיום אני הולכת להראות לכם איך מכינים טילונים בטעם החלב של הקורנפלקס. רעיון גאוני גאוני שהמציאה קונדיטורית בשם קריסטינה טוסי, והגלידה הזו הפכה ללהיט בארצות הברית. אני כמובן לקחתי את זה לכיוון שלי והפכתי את זה לטילון. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקרן נשים כוס קורנפלקס ו-250 מיל שמנת מתוקה, נערבב ונכניס למיקרו לדקה וחצי. לאחר דקה וחצי נעטוף בניילון נצמד ונכניס למקרר לשעתיים לפחות. נצפה גביעים בשוקולד חלב מומס. בצורה כזו ממיסים את השוקולד בפולסים של 30 שניות במיקרו כדי שלא יישרף, מתאים את הגביע בצורה כזו וגם טובלים את הקצה. ניקח את הגביע שלנו, נטבול בקורנפלקס שבור. נניח בתוך כוס בצורה כזו ונכניס למקפיא כדי שהשוקולד ינזל למטה. ניקח את הקורנפלקס שלנו שהיה במקרר, נסנן אותו ונסחט אותו טוב טוב בצורה כזו. נעביר את השמנת קורנפלקס שלנו לקערת המיקסר ונוסיף עוד 250 מיל שמנת מתוקה. נקציף היטב עד לקבלת קצפת יציבה מאוד. כזאת. נוסיף שתי כפות חלב מרוכז. ושוב נקציף רק עד לאיחוד. חשוב לא להקציף יותר מדי. ניקח את הגביעים שלנו שהיו במקפיא, נעביר את הגלידה שלנו לסקית זילוף עם צנטר משונן, נזלף עד חצי הדרך, נוסיף בפנים כלי קורנפלקס מצופה שוקולד חלב, ונזלף את הגלידה בתנועות סיבוביות בצורה כזו. נכניס למקפיא ללילה או לשש שעות, וזה מוכן! בתכל'ס זה לא חובה, אבל אפשר לטבול בשוקולד חלב מומס, אני ממש אוהבת את הקרנצ'יות מבחוץ, ולקשט בקורנפלקס. אם אתם טובלים בשוקולד, תסדרו את הגביעים על נייר אפייה ותכניסו שוב למקפיא לכמה דקות. וטאדאם! קבלו את הטילונים המושלמים האלה וקבלו איך זה נראה מבפנים. ימי! וואי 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 וואי. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מאיזה קורנפלקס אתם הייתם מכינים את הגלידה שלכם. ונעבור לחלק האהוב עליי, למבחן הטעימה. קצת נפל, ומנדי נהנית מזה פה. בקיצור, הקרנצ'יות של השוקולד, הקרמיות של הגלידה וניל קורנפלקס והפצפוצי קורנפלקס מצופים שוקולד חלב, זה פשוט היסטרי. רוצו להכין ושיהיה בתיאבון!